בנות להזיז את האגן לימין ואז את האגן לשמאל ואז אתם תראו את הבנים נכנסים לעניינים ובאים לשאול מה זה שמיע? תגידי לי מותק תיזהר כי אין לי יותר מה זה כאיפה? הדת לי הולך אתה נראה לי מתבלבלים איך הוא בא וזורק לשטויות הוא כזה משוגע הבנות שוב אומרות לו חיים לי אתה לא נרגע מה חיפשתי לי גבר אחד כזה כולו בקלאס ממי אתה מה זה לא מנומס תקשיב אתה לא תעשה לי קרקס יאללה ביי אל תעבר יותר מדי התייאשתי אז אולי לטיפול עכשיו על מי שהיא אחרת יאללה ביי רק סרוטים נופלים עליי נו תגיד לי עד מתי אל תשלח לי הודעות אני חוסמת יאללה ביי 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 בנות להגיד את האגן לימין ואז את האגן לשמאל ואז אתם תראו את הבנים נכנסים לעניין מה זה שמיע? תגידי לי מותק תיזהר כי אין לי יותר מה זה כאילו הבת לי הולך אתה נראה לי מתבלבלים לא מפסיק לנסות מספר לי שהוא מאוהב אם מישהו יוריד ביטחון אני זה שייתן לך את הגב את הכל כבר שמעתי את מי אתה בא לסופר מאמי אתה לא כזה מאהב לא אני לא מחזיר לך תשלח לי הודעות, אני חוסמת, יאללה ביי ביי, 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 יאללה ביי, ביי